איך אפשר להסביר את העובדה שאחוזים גבוהים מאוד מעם ישראל עושים ברית מילה לבנים שלהם? הרי לאדם חילוני זה דבר הכי לא מוסרי בעולם וסותר את השכל. קודם כל, מי אמר שזה סותר את השכל? חלק גדול מהגויים האמריקאים עושים ברית מילה כי זה מציל ממחלות, מסרטן, האורלה וכו' וכו'. וכבר בזמנים הקדומים מלכי אנגליה עשו ברית מילה מסיבות בריאותיות, ואפילו אמרו דרוש בריטיש, ברית איש בריטיש. ולכן ומה שזה כואב לתינוק והתינוק בוכה, כבר כתב הפילוסוף הצרפתי מונטיין, שפעם הוא היה בברית מילה, הוא מתאר התינוק לבוש לבן ובגדים חמודים, והמוהל לוקח את הסכין ובזריזות עצומה חותך, והתינוק פורס בבכי, אבל הוא מוסיף: חיי ראשי, אצלנו הנוצרים כשעושים הטבלה בכנסייה הוא בוכה יותר, כי זה מים קרים או משהו כזה, אז לא לעשות מזיניה. כמובן, אני לא ראיתי אף פעם הטבלה של תינוק בכנסייה נוצרית, אבל ראיתי תינוק סבון עיניים והוא בוכה יותר מברית מילה. אם ככה, לא צריך לסמן תינוק. בקיצור, הטיעון שזה לא מוסרי, זה סתם סיבון. עכשיו, לגופו של עניין, אולי אפשר לומר, בגלל שברית מילה זה ברית, ספר הכוזרי, כל התורה היא ברית, אבל יש מצוות שבאופן פרטי נקראות ברית, כגון שבת וברית מילה, כי זה בריתך, מה שחתמת בבשרנו. העבד יש לו סימן בגוף שהוא הוא, וזה סימן בלתי מחיק, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, אי אפשר להוריד את זה וכל. ואולי בגלל שתמיד קיימו בשמחה, ככה כתוב הגמרא שבת, כל מצווה שקיימו בשמחה עדיין מקיימים אותה בשמחה. בשמחה הכוונה סעודה וכו' וכו'. אז אנחנו אוהבים את המצווה הזאת, שמחים, אוכלים, שרים, אז זה יכניס אהבה בתוך עם ישראל. אולי בגלל מסירות הנפש, הרמב״ם כותב בהלכות יסודי התורה פרק ה', שאם הגויים כופים עלינו לעשות עבירה, בירי כבר יעבור. אם זה בשעת הגזירה, או בפרסיה וכן הלאה. הכסף מי ששם מביא את הנימוקי יוסף, שאומר, זה אם הם כופים לעשות עבירה. אבל אם הם מונעים מלעשות מצווה, זה לא בירק בל יבוא. אומרים לך, אל תניח תפילין, אם תניח תפילין, נרוג אותך. אל תניח תפילין. מה הסברה? כי אם הם רוצים, יכולים לקחת את התפילין שלך לזרוק לים.
או יכולים לקשור אותך ולמנוע ממך להניח תפילין. הרי ממילא הם יכולים למנוע ממני. אז למה להיהרג על הדבר הזה? והר"ן, הוא מביא כזה משנה. הר"ן תמה עליו. כי כתוב, אפשר לקבל רמב"ם הלכות יסודי התורה עם כסף משנה. כי הרי אחד נשאל, למה אתה הולך להצלב? כי מלתי את בני. משמע שהיו נהרגים על מצוות מילה. הוא מביא שם עוד מצוות עשה. ג' ה' איך זה הולך? למה מדפיסים הצעות אחרות? אז כבר לא יודעים. איפה זה? כתב הנימוקי יוסף. עד אמרינן, כל דבר שבידם להעבירם בעל כוחו, נימוקי יוסף, אין לנו למסור נפשים למיתה. בשב ואל תעשה, וכדשכחן באסתר, בקרקע העולם הייתה. אפילו בשעת השמד, כדשכחן באלישע בעל כנפיים, שנטל תפילין מראשו, כשראה כסדור. היה לו תפילין, בא כסדור, מהיד הוריד תפילין, שם מאחורי הגב, אמר, מה יש לך פה? כנפי יונה, נס, היו כנפי יונה. לכן גם קושרים את הרצועות, כזה בולט בצד, שני הצדדים, מקומו כנפי יונה. וכתב הר"ן, בפרק במת אומנין, דולו אמרו יריב על יעבור אלא לעבור על מצוות לא תעשה. אבל לא תגזרו לבטל מצוות עשה, כיוון שאינו עובר בידיים, ועוד שהם יכולים לבטלה ממנו על כוחו שיניחו בבית אסורים, ותבטל מאליה עד כאן לשונו. כלומר, זה לא מה שאמרתי. גם הנימוקי יוסף וגם הר"ן אומרים שניהם שבעשה לא הרג ויעבור. ומי שחולק עליהם, מקשה עליהם, זה הכסף משנה. וקשה לי שהרי רבי חנינא בן תרדיון מסר נפשו כדי לעסוק בתורה. וכן רבי יהודה בן בבא כדי לשמור זקנים. ובמדרש, מה לך יוצא להסתכל עד שנטלתי לולב? מה לך יוצא להצלב עד שהמלתי את בני? ואין לומר מידת חסידות שאנו כאן, אלא משמע שעל פי דין היו עושים כן. אז למה אלישע בעל כנפיים? כי הוא אומר, הוא כבר קיים מצוות תפילין אותו יום, לא חייבים פעמיים. אף על פי שבכסף משנה, בהמשך הוא אומר, כתב בנימוקי יוסף, דאפילו לפי סברת רבינו, אמו אדם גדול וחסיד ירא שמיים, ורואה שהדור פרוץ בכך, רשאי לקדש את השם ולמסור נפשו, אפילו למצווה קלה כדי שירו עם וילמדו לראה את השם ולבוא בכל ליבם. שמותר לו להחמיר. הרמב״ם אומר לא. כל מי שנאמר בו יעבור ובל יהרג ונהרג ולא עבר, הרי זה מתרה בנפשו. אבל הנימוקי יוסף חושב שאפשר מידת חסידות. אז הוא יתרץ שעל התפילין, שעל המילה, זה המידת חסידות. אבל זה לא משנה. בין לפי הכסף משנה, שזה מעיקר הדין. בין לפי הנימוקי יוסף והר"ן, שזה יהיה מידת חסידות. אנשים מסרו את הנפש על המילה. אז זה נכנס עמוק לעם ישראל. יש הרבה סיפורים של מסירות נפש. איפה שאני גר, ילד אחד, ברית מילה.
אמרה, אמא, אתה מוכן להיות שליח וכו'. אמרתי, למה? יש אבא. אמרה, הוא לא יכול. הוא עשה לעצמו ברית מילה ברוסיה. לעצמו, בגיל מבוגר. ומאז יש לו טראומה. הוא לא יכול להיות שם. הוא לא יכול לראות את זה. עשה לעצמו ברית מילה. יש הרבה סיפורים כאלה. לכן יכול להיות, בגלל שזה בריתך אשר חתמת בבשרנו, יכול להיות בגלל שקיימו תמיד בשמחה, יכול להיות בגלל שמסרו את הנפש, הסגולה הישראלית הפנימית. ואם כבר הזכרנו ברית מילה, מעשה לפני 60 שנה, ירושלים, שהמוהל בא לעשות ברית מילה, והערבי סחב לו את התיק. שם את התיק בבית הכנסת, אמר תודה לערבי, ערבי הלך. פתח את התיק, יש הכל בפנים, חוץ מסכין מילה. ראו שהתיק פתוח, אמרו כנראה הוא נפל. הסתכלו, הוא נפל כמה 20 סנטימטר מפתח בית הכנסת. אבל אסור להכניס את הסכין. רב בית הכנסת אמר יש הריון. יש במרתף מגנט חזק. נשים את המגנט, ולופ, נמשוך את הסכין בפנים. היה שם הרב צבי פסח פרנק, זה בשו"ת הר צבי, אמר אסור. חידה, למה אסור? זה הוא. הוא שם את המגנט, זה הוא. איפה זה כתוב? שבגמרא אמר רבי יוחנן שם מגנט, זה הוא. צריך הוכחה מהגמרא. כוחו. מה זה כוחו? כוחו. טוב, ניתן לכם רמז. דף וו עמוד א' למעלה. הרמז זה שתי נקודות, כן. אבנו סכינו ומסעו, שהניחם בראש גגו, במקום שעלולים ליפול, ונפלו, והזיקו, חייו מדין אש. אף על פי שאש, כוח אחר מואב בהם, אבל הוא חייב. אישו משום חציו רבי יוחנן. פה, כוח הכבידה מואב בהם, ולכן הוא חייב. אף על פי שהוא לא עשה כלום, אלא הוא יכניס למצב שכוח הכבידה יפיל את אבנו סכינו, סכינו, סכינו ומסעו מראש הגג. ונפלו בהדי דקעזלי, לעטו ימי, לעטו לזה. אז מה זה קשור למגנט? חידה. מה? כוח אחר מעורב בהם. מה לי חוק הכבידה? מה לי חוק המשיכה של המגנט? זה כוח וזה כוח. אפילו איינשטיין רצה לבנות תיאוריה שמאחדת את כוח הכבידה עם הכוח האלקטרומגנטי, מה שנקרא Ground United Theory, התיאוריה המאוחדת הגדולה בראשי תיבות גוט, Ground וזה, ולא לא הצליח, עד היום הזה לא הצליחו, אבל זה לא משנה. כמו שאם אתה שם את הסכין בצורה כזאת, שכוח הכבידה מפיל אותו, אותו דבר אם אתה שם את המגנט בצורה כזאת שהוא מושך, זה נקרא מעשה בידיים. ולכן הרב צבי פסח פרנק פסק שאסור. קושיה, כן?
אתה שואל למה מדמים? מדמים. נימוקי יוסף אבא קמא, האם מותר להדליק נרות שבת? זוכרים? אם יש לו מישהו מחציו, זאת אומרת שאם אני מדליק עכשיו וזה דולק אחר כך, האש התפשטה שעה, זה כאילו אני עשיתי. אז אם אני מדליק נרות שבת, לפני שבת, אבל זה דולק בתוך השבת, אז זה כאילו הדלקתי בשבת. קושיית הנימוקי יוסף. תראו, זה נימוקי יוסף. נכון. אבל זה נחשב, כשאשו משום חציו, שזה נעשה הכל ברגע שהוא הדליק. נפקא מינה, הדליק ומת. האם היורשים חייבים לשלם או לא? אם אני אומר שזה קרה, שזה לא מיוחס אליו, מת לא חייב בנזיקין. אז היורשים לא צריכים לשלם. אבל אם זה נחשב הכל ברגע הראשון, היורשים צריכים לשלם. כשאני מדליק נרות שבת, בוודאי שאני עושה שזה ידלוק. אבל כל המעשה נחשב לרגע הראשון. אז בוודאי שיש השוואה. יש עוד הרבה השוואות. גם גרמה אסור בשבת, אבל גרמה, אומר השולחן ערוך, מותר. אבל אתה אשכנזי. אבל הרמ"א אומר שגרמה מותר בשעת הדחק. וגם הספרדים פוסקים רק להתיר בשעת הדחק. אבל זה שעת הדחק. מה? אבל זה לא גרמה. גרמה, אני עושה פעולה א', ואחר כך זה גורם לפעולה ב'. אבל פה, מהרגע הראשון זה פועל. אחרת אתה תגיד לי שמניח אבנו סכין ומסורו של הגג זה גרמה. אם כן, הרב סיבסר פרנק אמר שזה אסור. אבל השאלה הזאת הייתה מאוד מעניינת. תשי"ט בערך. הרב דוד כהן לא שאלו אותו, כי הוא היה עדיין צעיר באותה תקופה. לא כל כך צעיר, אבל לא שאלו. חלקת יעקב חלק, ואמר שכתוב מסכת שבת, שהכנסה מרשות לרשות, כדרך אומרת הגמרא, המכניסים והמוציאים. ואדם מכניס לרשות הרבים, לרשותו, לא על ידי מגנט. מה ככה אנשים עושים? שמים ביום חול ושמים מגנט? אם כן, זה לא כדרך המדע. אז כתוב במקרה, פטור מדאורייתא. אם כן, זה פטור מדאורייתא. אז זה מדרבנן. מדרבנן. יש שמתירים איסור דרבנן בשביל ברית מילה. לכן הוא סבר שאפשר היה להכניס את הסכין על ידי ברית מילה. זהו. שאלה שמישהו כתב בדיוק. מישהו אמר לי, יש פה אבא של הנימול. מי אבא של הנימול? מה? הוא הלך. מה? הוא לא מהישיבה. לא מהישיבה. אבל השאלה נשארה. אז זה אבא של הנימול. טוב. עד כאן ברית מילה ובבא קמא.